כמו העץ, האישה היא יצירה חיה ומורכבת. כאלה היא מקור חיים ושפע, אך לעתים גם שערה בלתי צפויה מתחוללת בה, והיא יכולה להרוס את כל מה שיצרה. כמכשפה, תמונה בה חוכמה עתיקה, סודות קדומים וחיבור ליקום הנצחי. אך גם צללים אפלים רודפים אותה, מבלבלים את האינטואיציות שלה, והידע שלה פועל נגדה. בין שפחה למלכה, היא משלבת ענווה וכוח, אך עלולה ליפול למלכודת הקנייה והקורבנות, או השליטה והמרדנות. לילית, סמל החופש והמיניות, נושאת את אות קין, את הסימן לאיום על המוסר. בעיניה לא תמיד יש קווים ברורים בין טוב לרע. היא חיה במאבק תמידי בין אהבה לתחייה, בין חירות לקבילות, בין פתיינות לנקמנות. כל חוויה, כל פגישה, כל אכזבה, היא כמו שערה שעוברת דרך נשמתה, החל משיא האושר ועד תהום הבדידות. כמו העץ המסבך את קיומו, וייעודו היא השתנות ללא ערף, כך גם האישה, המבטאת את האמת הפנימית שלה, כשאור וצל שזורים זה בזו.